בעיקרון אני משתדלת לאכול דברים בלי סוכר לבן. צריך לשים לב, כשקונים דברים, גם אם הם משווקים כבריאים, לשים לב ברכיבים אם אין איזה סוכר בשם אחר. למשל הלחם הזה שמשווק כלחם בריא, הרבה חלבון והכל, אבל יש פרוקטוז ברכיבים, אז פרוקטוז זה סוכר. גם הפיתות האלה, פיתות קוסמין 100%, אבל אם מסתכלים רואים שיש דקסטרוזה, שזה גם שם נוסף לסוכר. שוב, מי שרוצה סבבה, אבל מי שמפריע לו רק שידע שכדאי להסתכל. עוד פיתות קוסמין, ופה לפחות הם לא שמים שם אחר, קוראים לזה סוכר כמו שצריך. אז הנה פה. זה למשל לחם קוסמין בחיטה מלאה. אם מסתכלים במצרכים, אין פה סוכר, אין פה סוכר גם בשמות אחרים. אז זה סבבה. כל אלה סבבה, בדקתי אותם. ואישית, האחד שאני הכי אוהבת זה הקוסמין מלא, ללא תוספת סוכר. סתם העדפה אישית שלי מבחינת הטעם.